תגיד, אתה מוכר אותו עכשיו כמו שהוא? זה אחלה אימוס. 20% תרמילי! סע. קדימה, לא יכול. לא, בוא. קודם כל אחורה. אתה נעול. יכול? אתה לא יכול אחורה? איך לא? זה יסתובב. זה וידאו עכשיו, דוד. שוחמבריקס. חבר'ה, יש לי רעיון, פשוט לעלות פה את הגלגל הזה. תשים פה אבנים, בצד הזה. אפילו לעבור פה את ה... בוא נשים אבנים בצד הזה. אבנים בצד הזה זה הכי טוב, יאללה. פשוט להרים אותו מעל ה... לא הדבר. נוגע בזה. יאללה, תעבור, אתה גומר לי את הוידאו פה. זהו, לא צריך. המגן שלו יושב, הגיע. חבר'ה, המגן הוא... כן, אבל אם הוא ירים פה את הגלגל זה יעבור. חבר'ה, המגן נוגע, מה אתם... בסדר, גמיש. אתה נוסע אחורה? שימים אותו על המדרגה. רק אחורה. רק אחורה. רק אחורה. יאללה, תגרור אותו טיפה אחורה, חבל על הזמן. מורד, תגרור אותו אחורה. אין בעיה, הוא יושב על המגן עכשיו. רמי, תצא מהאוטו, מה שלא תעשה, לא יהיה יותר טוב, רק קדימה. יותר מדי ממליצים יש. מורן, חבר'ה, רק תסתכל, מורן, היית פה? תגיד לי, אתה לא מבין זה לא אני. בוא תסתכל, לפני שאתה מתחיל לתת את אתה לא מבין שהוא הגיע למגן? גמרנו. פה. אין לו ברירה, הוא חייב קדימה. הוא לא יכול לזכור אותך פה על המגן. פה על המגן אנחנו לא רוצים לדפוק אותו. יש לו מגן. הבעיה שלי לא מסתכל רגע פה. בוא נחכה לשיטפון, אבל לא יעזור. 4 אנשים לדעתי עושה ווילי, לא? מי שלו, כולו באוויר פה. טוב, זה הזמן שאני עוצר את הצילום.